אברהם, שלום. שלום. השלום לך? שלום לי. יפה. כלב, השלום לך? שלום לי. נתן, השלום לך? שלום לי. יפה. דבורה, השלום לך? שלום לי. השלום לך, רבקה? שלום. השלום לך, יעל? שלום. יפה. תלמידות, השלום לכן? שלום לנו. טוב מאוד. שלום לכן. תלמידים, השלום לכם? שלום לנו. טוב. שלום לנו. גם לי, שלום. שלום לנו. אברהם, רוץ. עמוד, רוץ. עמוד. יפה. נתן, קום. לך אל החלון. יפה. רוץ. טוב. עמוד. יפה. שוב אל הכיסא. שב. טוב מאוד. יפה. יעל, קומי. רוצי. רוצי, רוצי, רוצי. יפה. עמדי. יפה. לכי אל הדלת. יפה מאוד. שובי אל הכיסא. אל הכיסא, שובי אל הכיסא. טוב. דבורה, שבי. יפה. דבורה, קומי. כלב, קום. רוצו. עמדו. עמדו. יפה. יפה. לכו אל החלון. יפה. שובו אל הכיסאות. שבו. טוב. רבקה ויעל. קומנה. רוצנה. עמודנה. רוצנה. עמודנה. יפה. לכנה אל הדלת. יפה. שובנה אל הכיסאות. שבנה. טוב מאוד. זאת דלת, זה חלון, וזה לוח. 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 דלת, חלון, לוח. לוח. נתן, קום. לך אל הלוח. יפה. קח סוס. טוב. שוב אל הכיסא. טוב, שב. תן את הסוס לדבורה. יפה. דבורה, תני את הסוס לרבקה. יפה. רבקה, קומי. לכי אל הלוח.
יפה. תני לי את הסוס. טוב. לכי אל החלון. יפה. יש אישה לפני החלון. יש אישה לפני החלון. יפה. קחי את האישה. שימי את האישה על הגמל הקטון. שימי את האישה על הגמל הקטון. יפה מאוד. שובי אל הכיסא. שבי. טוב. זה לוח. לוח. וזה שולחן. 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 מה יש על השולחן? מה יש על השולחן? יש כוס, עז, דג, סוס, אנשים, חמור, דברים רבים על השולחן. כלב, קום. בוא אל השולחן. יפה. קח את העז. טוב. לך אל הלוח. יפה. שים את העז לפני הלוח. יפה. יפה. שוב אל הכיסא. שב. טוב מאוד. יעל, קומי. לכי אל החלון. לכי אל החלון. יפה. קחי את החמור. יפה. בואי אל השולחן. בואי אל השולחן. היה השולחן? זה השולחן. יפה. שימי את החמור. ליד הדג. יפה. הדג והחמור ליד הדג. טוב. קחי את הכיסא הקטון. יפה. שובי אל הכיסא. שבי. יפה. תני את הכיסא. תני את הכיסא לדבורה. יפה. דבורה, קומי. לכי אל הלוח. קחי את הנערה. יש נערה לפני הלוח. יפה. יפה. לכי אל הדלת. יפה. שובי אל השולחן. שובי אל השולחן. טוב. שימי את הכיסא על השולחן. יפה. שימי את הנערה על הכיסא. יפה. שובי אל הכיסא. שבי. טוב מאוד. נתן, קום. כלב, קום. לכו אל החלון. יפה. כלב, יש נחש לפני החלון. קח את הנחש. יפה.
Sim et hanachash al rosh nadan. Yafe. Nadan, kach et hanachash. Ten et hanachash l'rivka. Yafe. Tov. Shuvu el hakisot. Rivka, shvu, yafe. Talmidim tovim. Rivka, simi et hanachash tahat kise dvora. Yafe, yafe. Aye hanachash tahat kise dvora. Yafe. Tov. Zot cherev, cherev, cherev. Delet halon, luach, luach, shulchan, luach, shulchan, cherev, cherev. Ya'el, kachi et ha-cherev. Yafe. Simi et ha-cherev tahat ha-shulchan. Simi et ha-cherev tahat ha-shulchan. Yafe me'od. Yafe. Shvi. Kalev, kum. Bo el ha-shulchan. Bo. Kach et ha-cherev. Kach et ha-cherev. Yafe. Ten et ha-cherev l'natan. Yafe. Shev. Shulchan. Luach. Ha-cherev b'yad natan. V'ze. Ze karka. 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 Luach, shulchan, cherev, karka, karka. Kalev, kum, devora, kumi. Shvu al hakarka. Shvu al hakarka. Ze hakarka. Yafe. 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 Kumu. Shvu al hashulchan. Shvu al hashulchan. Shvu. Shvu al hakisot. Shvu al hakarka. Shvu al hashulchan. Shvi. Shev. Oh. Natan, ten li et ha-cherev. Yafe. Rivka, k'chi et ha-cherev. Simi et ha-cherev lifnei ha-delet. Simi et ha-cherev lifnei ha-delet. Yafe. Tov. Shuvi el hakise. Shvi. Ya'el, kumi. Lechi el haluach. Yafe. Kachi et hapara. Tov. Lechi el hashulchan. לכי אל השולחן, זה השולחן, יפה, יפה. קחי את הכוס, יפה. שובי אל הכיסא. טוב, שימי את הפרה ואת הכוס על הקרקע.
שימי את הפרה, זה הכיסא. כיסא, קרקע. יפה. שימי את הפרה ואת הכוס על הקרקע. טוב. יפה מאוד. שבי. כלב, קום. קח את הכוס. יפה. תן את הכוס לנתן. שב על הכיסא. שב. יפה. יפה. מה זה? דג. יפה. קחי את הדג, דבורה. שימי את הדג בכוס. היי הכוס? ביד נתן. שימי את הדג בכוס. יפה. יפה. נתן, קום. לך אל החלון. שים את הכוס ואת הדג אחרי העז. יפה מאוד. שוב אל הכיסא. יעל ונתן, קומו. רוצו אל הדלת. יפה. רוצו אל השולחן. עמדו. יפה. לכו אל הלוח. טוב. רוצו אל החלון. יפה. שובו אל הכיסאות. שבו. יפה. רבקה, קומי. רוצי. עמדי. רוצי. עמדי. יפה. כלב, קום. רוץ. עמוד. רוץ. עמוד. יפה. יפה. רבקה, לכי אל הלוח. כלב, לך אל השולחן. יפה. רבקה, קחי את החמור. טוב. כלב, קח את האנשים. לכו אל הדלת. יפה. שימו את החמור ואת האנשים לפני הדלת. יפה. קחו את החרב. קחו את החרב. יפה. בואו אליי. תנו לי את החרב. יפה. שובו אל הכיסאות. יפה. שבו.